שלום וחורף נעים, זה מייקי אמתי. את האמת, באתי לעשות, עכשיו אני הולכת להראות לכם, עשיתי את זה מפימו, את העין, העין המפחידה, יש לה איזה שם שאני לא זוכרת איך קוראים לה, אבל ג'לי איי, זה גם זוהר בחושך, וכו' וכו'. ואז אמרתי, רגע, אולי נעשה את זה גם מגומיות. אז טראם, עשיתי את זה גם מגומיות. אני אשכלל את זה עוד טיפ-טיפה, אז זה הולך להיות מדריך על זה, אבל באתי לעשות את זה ופתאום נתקעתי במשהו אחר והתנסיתי ואמרתי, אני אעשה על זה מדריך קצרצר כי זה משהו מאוד מאוד חמוד. אז זה מדריך הבא על איך עושים את העין המפחידה, ויש גם וידאו איך עושים את זה, וזה יכול להיות מזה מגניב כמחריק מפתחות, הלבן הזה גם זוהר בחושך, אבל אני אעשה פה יותר אדום, אני חושבת. בקיצור, מדריך על זה עוד מעט. אני מקווה שאני כבר יעלה את זה, אם לא, זה ייקח לי איזה קצת זמן. יש גם מלא מדריכים חדשים, וגם את הטרול החמוד שהכנתי. אני אראה לכם, הוא כל כך חמוד. אופה, ומנסטר היי, ומלא דברים מגניבים לאחרונה הכנתי. דווקא הרבה מגומיות, וגם מדי פעם פימו. יש לי כמה דברים מפימו שאני מחכים לי. עכשיו מה שאני הולכת להכין זה בעצם פתיתי שלג. יש כזה סריגה כזאת שעושים. אין לי דוגמה, פתיתי שלג, משהו מאוד חמוד חמוד. יש את זה בכמה גרסאות, אבל זו גרסה מאוד מאוד פשוטה. אני כבר הכנתי את הרוב, כי לא רציתי לעכב את זה. אמרתי לכם, זה וידאו קצרצר ככה, כי אני הולכת לעשות את העין. אז 1, 2, 3, 4, 5. הכנתי 5, חסר לי עוד 1, 6. אז אני אראה לכם איך מכינים, ונראה איך סוגרים. אתם תצטרכו להכין 6 כאלה, בכל צבע שתבחרו. אני עשיתי צבע שקוף, עם קצת לבן, שזה יכול לצאת מגניב, טיפ-טיפה, אבל גם אפשר עם ורדרד, עם איזה צבע שבא לכם, כחול, תכלת עדין, צבעוני, ושלחו לדף פייסבוק, אני אשמח לראות את הפתיתי שלג שלכם. בערוץ שלי שנכנסים ונרשמים, יש גם אופציה ישר להיכנס לערוץ שלנו, ואני עושה ימי הולדת ואירועים בבתים, אז זה הפרטים, טלפון אם צריך. זהו, אז עכשיו אני אראה לכם איך עושים. בגלל שיש לי בנייה בצופרניים, לפעמים כן, לפעמים לא, אני משחקת עם זה, קשה לי נורא לעשות את השיטה הפשוטה שהייתי עושים פעם על המסרגה. זה בעצם 1, 2, 3, אוקיי? 1, 2, 3, לוקחים שתי גומיות ומעה וירים. לי קצת יותר קשה השיטה הזאת, אז אני אראה לכם שיטה אחרת. מעבירים, עושים 3 כאלה ומעבירים, אוקיי? אבל אני אראה לכם את השיטה על הלום, מאוד מאוד פשוט. אני אראה רגע אחד בצבעוני ואז השקוף קצת קשה לראות. אני לוקחת קטבן בעצם, שמה 1, 2, 3, פשוט שמה על הלום, קצת יותר קל לי, אבל יותר מי שנוח לו שיעשה על המסרגה. לוקח שתי גומיות ו... שמים פה. אוקיי? ואז את זה שלמטה, את השלישייה שלמטה, אני מסך כל, אופסה, התפרק לי הלום, מסך כל מעלה. ואז שאני מוציאה, אני מסתופסת פה, תופסת פה, יש לי אחד כזה. בעצם זה נורא מזכיר גם את ה... אפשר לעשות את כל האורך. את הידיים שאני עושה, כמו פנתר הוורוד, או כמה דמויות לאחרונה שעשיתי אצבעות, יש לאצבעות הארוכות, ויש לאצבעות הקטנות. זה בעצם אותו, ממש אותו רעיון. זה אפשר לקרוא לזה אפילו יד. אוקיי? אבל זה פתיתי שלג הולך להיות. אוקיי? ואז אנחנו צריכים 3 מכל דבר. אז עכשיו אני אעשה את השקוף שלי. כבר פה יש לי אחד, אז אני אשים 2 גומיות. מקווה שאתם מצליחים לראות על השקוף. אני אנסה ככה להזיז רגע את זה. אוקיי? טוב. עכשיו פה, 1, 2, 3. אוקיי? 2 גומיות. נשים עוד אחד, נכין. אני הכנתי פשוט מלא כבר על כל הלומים, ועשיתי. זה צריך, תשימו לב לקפוץ 1. 1, 2, אבל על המסרגה מי שיכול זה הכי פשוט והכי מהיר. 3, אבל אם בכל זאת זה קשה, זה אחלה שיטה. אוקיי?
לוקחת פה את שלושת הגומיות ומעלה. לוקחת את שלושת הגומיות מבפנים, מעלה, שלושת הגומיות, ושלא יברח לי, מעלה. אוקיי? עכשיו פשוט מכניסה את הכל למסרגה. צד הזה ומבפנים. שזה יישב בצורה הזאת. אוקיי? יש לנו אחד, שתיים, שלוש. אוקיי? שלוש כאלה על המסרגה. עכשיו אני כבר לא צריכה את זה, כי כבר הכינותי מראש, כמו שאומרים. נשאר לי קצת שקופים. לוקחת שתי שקופים, מתחת ומעבירה את הכל. אחת, שתיים, והשלישי. אוקיי? זה שתי גומיות על המסרגה, ואני שמה את הקצה שני על המסרגה. בעצם יש לי ככה. מאוד מאוד פשוט. זה בדיוק כמו ידיים שאני מראה בהרבה וידאוים. עוד שתי גומיות, ומעבירה את זה. עכשיו פה עשיתי צבע אחד לבן, זוג לבן, סתם לקטע. נראה איך זה יצא שנחבר את זה. אוקיי? ושלוש פעמים. זה גומיה אחת שמחברת את שלושת האצבעות, אני קוראת לזה. גומיה אחת כשקוף ועוד גומיה. זה בעצם, חוץ מהגומיה של האצבעות, זה שלוש גומיות. שלוש שלבים. זהו. אוקיי. עוד שתי גומיות, ובזה סיימנו. ואתם צריכים לעשות חמישה, עוד חמישה, שיהיה לנו שישה כאלה פתיתים. עכשיו, החלק המסובך. אני צריכה לקחת את כל זה ולהעביר, להכניס את הכל, את כל, את כולם, את כולם, על המסרגה. אני צריך אחד אחד להעביר על המסרגה. שמתי בצד, זה לא בורח. אפשר כבר ישר לשים על המסרגה מי שרוצה. אוקיי. על המסרגה. לא יודעת מה התחשק לי פתאום לעשות, אולי בגלל האווירה החורפית. למרות שחם, אני לובשת קצר. יצאתי עם ג'קט, התעלפתי מחום. מוזר, לפחות במרכז, אני לא יודעת איך זה, באזורים אחרים, בראשון. אוקיי? ואחרון חביב. כל הזמן שזה שערה מעצבנת. אוי, זה בגלל החיות שלי. זה הדבר הכי מעצבן בחיות, שערות. כמה שמתרגלים, לא באמת. טוב, יש לי את כל השישה, אני אקח שתי גומיות, אוקיי? ונעביר את כל השישה. תקחו גומיות טובות, אוקיי? שלא יקרה לכם. לוקחת שתי גומיות ומתחילה להעביר. אחת. וכל הזמן נתפוס פה. שתיים. שלוש, אופסי, רגע, שלוש, נזיז, ארבע, אלה תקועים מאחורה שם, ארבע, ונקרב אותם, רגע, זהו, ארבע, חמש, ורק פה נהיה לי פלונטר, שנייה, קטן, אופסי דופסי. אוקיי. יופי, לוקחים את כל השישה, את כל זה, כל הבלגן הזה, ואת הקצה השני אני מכניסה למסרגה, שהכל יהיה תפוס. ואנחנו עושים את זה, מעבירים לבפנים בזהירות, קשר. זה הקשר שלי. אני אתפוס את זה רגע. וסדר את הפתיתים, וזה מאוד יוצר יפה עם הלבן, אני חושבת שזה עשה אפקט יפה. רגע, אני מפחדת שזה לא יברח לי. אוקיי, זהו, אני רגע אעזוב את זה. יש לי תחושה. רגע, ואני אשים פה איזה סגירה. מה אתם אומרים?
נשים סוגר, נראה רגע מהר. נראה רגע שנייה. זהו, שמתי רגע את הסגירה שלא יברח לי. ונשים את זה רגע מאחורה. זה מרגיז אותי, אבל רק שנייה, אני אשים את זה. אולי יש שיטה אחרת יותר טובה, אני אומרת אבדוק את זה. אוי, טוב, לא נכנס לי, טוב, לא משנה. איפשהו שמתי, זה לא, תפסתי את זה רק עם הסוגר עכשיו. אה, זה תפס? זה נפתח לי? וואו. אם זה נפתח, אני חושבת. איזה קטע? זה נפתח לי ממה שעשיתי, כי זה היה מתוח, אבל עם הסגירה זה תפס את זה, איזה מזל. אני רגע אבדוק אם יש איזו שיטה יותר טובה. אולי הג'ליה קצת בורח. אבל זה הפציטים. למרות שזה בסדר איך שזה. רגע, זה לא טוב כך. זהו. ממש ממש חמוד. פשוט וכיפי. זה דווקא היה טוב לסוכות. לשים את זה בסוכה כאלה, לתלות צבעוניים. חמוד. יש עוד שיטות לעשות את זה, אבל חשבתי שזה יחסית פשוט. פה באמת ירח פשוט לתפוס, זה אמור להיות עם קשר. מה שאני יכולה לעשות זה לקחת את שני אלה. זה בסדר שיש סוגר, אבל לקחת לבן, כי הג'לי קצת לפעמים בעייתי, ולסגור על זה עוד אחד. פשוט לעשות קשר בתוכם, בתוכם. ואז גם אפשר לתלות את זה או משהו. זה עשיתי מאחור פשוט עוד קשר. אופס. סתם. זה מזכיר לי יותר משהו של הים. אבל זה חמוד. זהו. משהו כזה נחמד. אוקיי, עשיתי איזה בדיקה, באמת, זה מה שעשיתי הוא חצי נכון, הגומי הזה הוא נכון. כשאני עברתי את זה שהיה לנו שתיים, אוקיי, וסגרתי, זה נפתח, כי אם לא הייתי שמה את הסוגר זה נפתח, אז עברתי גומיה, מהתחלה תעבירו גומיה. אחרי שמעבירים את כל הפלונטר, שיש לנו את שני הקצוות שכל השוונצים עליהם, אז פשוט תעבירו גומיה ותקשרו, לא עם שני הגומיות שקיימות, אוקיי? אני עשיתי את זה אחר כך פשוט. אולי רק אם... חכו שני, אני רוצה בכל זאת להראות לכם שתחושה שאולי לא הבנתם אותי. במקרה שכזה אני רגע מחזירה את שני אלה, אוקיי, איפה זה? הקצה שלו, זה הבעיה. אני אשאיר את הסוגר בינתיים. הגענו לפה ויש לנו את שני הגומיות האלה, ואז עשיתי את הסגירה איתם. אז לא. אנחנו ניקח גומי חיצוני, אוקיי? גומי אחד חיצוני, ואפשר לשים גם את הסוגר כמו שאני עשיתי, שגם וגם, ואז לעשות את הסגירה. אוקיי? יותר טוב פשוט. וגם זה, כמו שאמרתי לכם, זה יכול להיות... החלק הזה שתולים איתו. זהו. אז עכשיו מקווה שהבנתם. זהו. ביי לכולם. מייקי אמתי. תהנו מהחורף. תשתו הרבה שוקו חם. או תה. עם עוגיות מרוקאיות. ביי ביי.